לוובינר שלנו בנושא הגשת התיק הטכני באירופה, תחת ה-MDR, שיעורים שלמדנו בדרך. את הוובינר הזה אנחנו עורכים בשיתוף עם דקרה, שכיבדו אותנו בנוכחותם בוובינר החשוב הזה, ובשעה הקרובה אנחנו ננסה לעשות קצת סדר בנושא. אז לפני שנתחיל, קצת לוגיסטיקה חשובה, כל מי שחווה שם בעיות בסאונד או בתמונה, לא רואה, לא שומע, וכדומה במהלך הוובינר, אז בבקשה תשתמשו בתיבת הצ'אט כדי להתריע על זה, ועדן שלנו כבר תעשה סדר ותפתור כל בעיה. אם יש לכם שאלה, כנ"ל, אפשר להשתמש בתיבת הצ'אט או בתיבת ה-Q&A כדי לשאול שאלות. לכל מי שמתעניין, אם ניתן יהיה לקבל חומרים בסוף הוובינר, אז כן, מצגת ההרצאה שלי ובונוס מיוחד מדקרה, שניתן בדרך כלל רק ללקוחות דקרה, Technical Documentation Checklist, יישלח לכל מי שנרשם לוובינר. הקלטה, כן, גם הקלטה. כדי ליצור קשר עם דקרה, תוכלו לשלוח מייל לאנג'לין באומר, ועל מנת ליצור קשר עם GSAP, ניתן לשלוח מייל למור משה. את שני המיילים הללו אנחנו נעביר גם בתיבת הצ'אט, לטובת מי שלא מספיק לרשום. דבר אחרון וחשוב, הצהרת אחריות וגילוי נאות. הוובינר הזה כולל מידע שמועבר לצורכי הדרכה, בתום לב ועל בסיס הידע העדכני שקיים ברשותנו. אנחנו ננסה להציג שיטות עבודה מיטביות שמבוססות על הניסיון שלנו ועל מידע זמין במרחב הציבורי. הדוגמאות המוצגות נועדו להמחשה בלבד של דרישות ספציפיות ומהוות גישה מעשית ועזר להבנת הנושא. אין להשתמש בדוגמאות כפי שהן ליישום, ללא בחינה, ללא הפעלת שיקול דעת, ואני מדגישה, כל המידע שמועבר כאן בוובינר לא מהווה ייעוץ. בנוסף, שאלות שנוגעות למוצר ספציפי, עשויות לדרוש לעתים מומחיות יהודית, ולא בהכרח תקבלנה מענה במסגרת הזאת, אז לא להתאכזב. נעים להכיר, אני דנה תירוש, אני מנהלת פרויקטים באיכות ורגולציה בתחום המכשור הרפואי ב-GSAP, מאחוריי 10 שנות ניסיון בתעשיית המכשור הרפואי, מתוכן כמעט 4 שנים ב-GSAP, אני עורכת מבדקים בחירה, אני מדריכה במרכז ההדרכה שלנו G-Study, ואני מומחית ל-MDR ו-MDSAP. יש לי ניסיון נרחב בניהול פרויקטים רגולטוריים מורכבים והובלה מוצלחת של חברות בתהליך המעבר ל-MDR, כולל כתיבה של הגשות של תיקים טכניים, מענה לשאלות וקשר עם Notified Bodies עד קבלת האישור ועד ההסמכה המיוחלת. ואני נרגשת להציג את שרון ויסמרק, שותפתי לוובינר. שרון היא עורכת מבדקים בחירה, סוקרת תיקים טכניים ומנהלת פרויקטים בתחום המכשור הרפואי בחברת דקרה. היא בעלת תואר שני בהנדסת תעשייה וניהול וניסיון של למעלה מ-20 שנה בתעשיית המכשור הרפואי. היא מומחית בתקני התעשייה והדרישות הרגולטוריות ויש לה ניסיון והבנה מקיפה בעבודה עם ארגונים במגוון גדלים, מסטארט-אפים ועד לתאגידים גלובליים. תאמינו לי שאתם רוצים לשמוע אותה. שרון, הבמה כולה שלך. תודה רבה דנה על ההצגה החמה, מאוד נרגשת להיות פה ולדבר פה איתכם, אז נעבור להצגה. אוקיי. אז את המסך שלי אתם רואים? כן, רואים שרון. בסדר גמור. אז רק שנייה, משהו כאן קצת השתבש, סליחה. כמו תמיד, זה לא עובד בדיוק כמו שאנחנו רוצים שזה יעבוד. עכשיו זה עובד. אוקיי. אז המטרה שלנו היום זה להצגה של ה-MDR Experience מנקודת מבט של ה-Notified Body, כאשר אנחנו מתייחסים לנקודות חשובות שאנחנו רואים שעולות בתיקים הטכניים. אז כמה דברים על האג'נדה שלנו היום, קודם כל כמה הערות כלליות, קצת הצגה של דקרה, ועל ה-Experience שלנו עם התיקים הטכניים. אז אני אתחיל בזה ההרצאה הזאת היא מיועדת לאנשים שמבינים MDR, שזה לא פעם ראשונה שלהם, שהם מתכוונים להגיש תיק, שהם עברו או עומדים לעבור איזשהו אודיט, זה לא basic MDR training, והפוקוס הוא באמת על ה-best practice וה-lesson learn של ה-technical documents שאנחנו רואים. כמה מילים על דקרה. אז דקרה קיימת כבר למעלה מ-30 שנה, כאשר בארץ אנחנו כבר למעלה מ-15 שנה.
דקרה עוסקת במגוון הסמכות, בין היתר כמובן ISO, CE, MDSAP, IVD בין היתר, IVDR, וגם את ה-TCP, התקן של טיואן ו-UKCA. כארגון עולמי, דקרה מכיל למעלה מ-48,000 employees ביותר מ-60 מדינות. כאשר, כמו שכולכם, אני לא שלא כולכם יודעים, המספר שלנו 0344 התחיל כבר ב-2009, כאשר לפני כן היינו קימה. היום דקרה נמצאת בחמישה אזורים עיקריים, הסניפים שלנו בחמישה אזורים עיקריים, ארצות הברית, יפן, סין, הולנד, שזה ה-home base שלנו, וכמובן ישראל. בישראל יש לנו היום 7 אודיטורים. כל שבעת האודיטורים שלנו הם פרויקט מנג'רס, כאשר יש להם יותר מקוליפיקיישן אחד. 6 מהם הם אקטיב, 4 מהם הם נון אקטיב, ועוד 2 שהם IVDR, שזה אומר שיש לנו הרבה מאוד אקספרטיז בסניף הקטן שלנו פה בארץ. עכשיו, עובדי דקרה מחולקים, וחלק מהם מכילים יותר מהסמכה אחת, כפרויקט מנג'רס, אודיטורס וטכניקל דוסיירס, וכמובן שיש לנו את הסופורט אופיס שמנצח על הכל. האודיטורס, כל מי שנמצא בארץ, הוא גם פרויקט מנג'ר, גם אודיטור וגם טכניקל דוסייר, טכניקל פייל ריוויואר. כמו שאנחנו קוראים לזה. אנחנו מאמינים ב-good communication, ב-short communication lines וב-client satisfaction. זאת אומרת שכשיש לכם project manager שהוא assigned to you, יש לכם, אתם יודעים שיש לכם point of contact אחד, שאיתו אתם מתקשרים, איתו אתם מדברים, והוא דואג לכם, ואנחנו מאמינים בלדאוג ללקוחות שלנו. אז קצת על מה שאנחנו הולכים לעבור פה היום, על הנושאים העיקריים שאנחנו הולכים להתמקד בהם. אז אנחנו הולכים להתמקד על ה-General Structure של ה-Technical File, אנחנו נדבר קצת על ה-Device Description, על ה-Risk Management, General Safety and Performance Requirements, Verification and Validation, Clinical Evaluation, Design ו-Manufacturing Information, ועוד נגיעה קטנה ב-Labeling. המבנה של ה-TD הוא כבר מוגדר בתוך ה-MDR באנקס 2 ואנקס 3, כאשר הוא מגוון רחב של מסמכים, evidence, records, reports, שכולם נועדו לתאר את ה-medical device, וזה בדרך כלל נבדק על ידי ה-authorities, ונדרש על ידי ה-authorities, שזה ה-notified body וה-competent authority. כמו שציינה דנה, אחד מהדברים שאתם מקבלים פה זה את הגיידנס שלנו, לאיך לבנות את התיק הטכני, זה מבחינתנו הגיידליין מאוד חשוב לאיך לעשות את זה קל יותר, מהיר יותר לריוויור, וכמובן שכל מה שהוא קל ומהיר יותר לריוויור הוא לטובתכם, כי זה מקצר את הזמנים אחר כך, ו-time is money. אז אנחנו קצת נדבר על Device Description, אז כמובן שלפי אנקס 2, Chapter 2 בתוך ה-MDR, יש דרישה ל-Intended Purpose, Users, Indication, Conditions of Use, Patient Population, Warning, Contraindication, Clear Claims of what should be measurable, Principles of Operations, Risk Classification, Clear Information on Possible Accessories, description of software features. מה שעוד צריך להיות שם זה כמובן ה-basic UDI-DI, clear indication של ה-critical components, overview של ה-previous generation of devices, לדעת או competitive devices, אם אתם לא הראשונים מסוגכם, evidence of last design review, וזה פשוט דרישה בשביל לדעת שאתם כיצרנים באופן פנימי אישרתם ושחררתם את המכשיר הזה. עוד ב-Device Description הוא יכול לכסות מספר רב של מוצרים, זאת אומרת יכול להיות שיש לכם משפחה של מוצרים תחת אותו תיק טכני, גם accessories שונים, פיצ'רים שונים. ה-Worst Case Selection הוא אפשרי, אבל כל ה-variants, כל ה-accessories, כל הפיצ'רים צריכים להיות מוזכרים ב-Device Description. ה-Worst Case Selection
צריך להיות justified, זאת אומרת, אנחנו חייבים להתייחס לזה ולהבין למה מה שבחרתם כמוצר מייצג הוא אכן מתאים ככזה. כמובן שאם יש lifetime of the device זה גם צריך להיות מוזכר. חשוב לציין שהרבה פעמים חסר ה-information on similar or equivalent devices available in the market. זה משהו שחוזר על עצמו, שאלה שאנחנו מתייחסים אליה, ואם אין כאלה גם צריך לציין את זה. זאת אומרת, ההנחה היא לא שאם אין, אז התעלמנו מזה. ועוד דבר שאני אחזור עליו עוד במצגת, זה שימו לב שכל הדרישות הן זהות בכל המסמכים שאתם מגישים. IFU, SIR, Labeling וכו'. Risk Management הוא בעצם ה-Key Document, אני אגדיר אותו, של ה-Technical File, כי אחרי ה-Device Description שאנחנו מצליחים להבין מה המוצר, אז אנחנו מתחילים עם ה-Risk Management, וה-Risk Management עוזר לנו להבין איך המוצר בנוי, מהם הריסקים שלו, מהם החששות הגדולים, מהם הפחות גדולים, וככה אנחנו מבינים את המוצר יותר טוב, וזה משפיע על כל המשך בדיקת התיק. אחד הדברים החשובים זה Risk Reduction Endpoints. עכשיו אני יודעת שתגידו לי שאין ב-14971 משהו שמוגדר כ-Endpoints, אבל הדרישה גם של ה-Competent Authority, כמו שאנחנו גם קיבלנו הערות על הנושא הזה, זה שיש דרישה ל-Risk Reduction Endpoints. כאשר אנחנו מדברים על Endpoints, זה לא הטבלה ששמים לנו עם הירוק, כתום, צהוב, אדום, זה לא מספיק. ההתייחסות ל-Endpoints מדברת על Harmonized Standards, על Compliance עם State of the Art, Clinical Literature, V&V שעשיתם, כל הדברים האלה נחשבים ה-Endpoints שאתם מתייחסים אליהם. אם ניקח דוגמה, ונתייחס לזה שיש לנו שני יצרנים זהים, שמייצרים את אותו מכשיר, נגדיר שזה מסתם לב, או נגדיר שזה אולטרסאונד, אבל זה אותו מכשיר בדיוק. האם אנחנו מצפים שהקליניקל או safety risks יהיו זהים או דומים עבור אותם מכשירים? אני אתן לכם כמה שניות בשביל לתת יש לכם, עלה לכם עכשיו שאלון, לענות זהים או שונים, מעניין. כולם ענו? את תעדכני אותי על התוצאות. כן. טוב, אז 72% ענו ששונים, ריסקים שונים, ו-28% ענו שזהים. עכשיו זה קצת השתנה, אבל הרוב טוענים שזה שונה. אז אני אגיד כזה דבר, כשאנחנו מדברים על הקליניקל וסייפטי, בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על אותו מוצר, אותו device, אותו mode of action, בדרך כלל אנחנו מצפים שיהיה איזשהו דמיון בין הריסקים, כי בסופו של דבר כשמישהו משתיל מסתם לב, בדרך כלל אנחנו מצפים שהריסקים, לפחות הקליניים, יהיו ריסקים דומים, זהים. וכאשר אנחנו מתייחסים לאולטרסאונד, גם כן, אנחנו מצפים שהריסקים יהיו דומים. כמובן שאם יש mode of action שונה לגמרי, אם יש שימוש בחומרים שונים לגמרי, הסיפור יכול להשתנות, אבל בבסיס, כן יש איזושהי נקודת מוצא שאתה מעריך מוצר מסוים ואתה מצפה שהריסקים הבסיסיים שלו כן יהיו באיזשהו מקום דומים. מפתיע, התשובה. עוד דבר שהרבה מאוד חסר בתוך ה-Risk Management זה Missing Verification of Effectiveness. כאשר אנחנו מדברים איך אנחנו נדע שהמיטיגציות שלכם אכן עובדות, ומישהו צריך לבדוק אותם. יש כמה דרכים לבדוק את המיטיגציות האלה, אחת מהן זה usability, זה clinical evidence, במקרה של legacy יש לנו PMS information, כל הדברים האלה צריכים להיות מוזכרים כ-verification of effectiveness בתוך ה-risk management. צריך לזכור שה-risk management הוא מסמך חי,
במבדקים אנחנו בודקים את זה, אנחנו רוצים לראות שאתם מעדכנים, אנחנו רוצים לראות שאתם מתייחסים, אם יש תלונות ויכולות להשפיע על האוקורנס של אחד הריסקים, לאו דווקא להציב ריסק חדש, אבל לשנות את האוקורנס של אחד הריסקים, אנחנו רוצים לראות את השינוי, אנחנו מצפים לראות את זה. עוד דבר שחשוב, risks שהם mitigated באמצעות warnings או contra-indications צריכים להיות בתוך ה-instructions for use. לפעמים ה-IFU, חלק מה-warnings, הם לא based on the risk management, חלק מהם על competitive devices שמתייחסים באופן כללי למה שיש בשוק. אבל ה-warnings וה-IFU מול ה-risk management צריכים להיות זהים ב-100%. בחלק מהמקרים, חלק מהחברות משתמשות ב-traceability matrix של הריסק מול ה-IFU warnings. אני הייתי קוראת לזה best practice. עוד דבר לגבי ה-risk management מדבר על ה-competence של הפרסונל שמשתמשים. risk management plan צריך להגדיר מהם הפונקציות שאתם הגדרתם אותם בתוך הצוות של ה-risk management. הפונקציות האלה צריכות לכלול את כל הפונקציות הרלוונטיות ל-life cycle של ה-device. כאשר בריפורט אנחנו מדברים על ה-actual expertise. עכשיו, אנחנו מסתכלים על ה-expertise של האנשים שהשתמשתם בהם, שהשתתפו בתוך ה-risk management. ואנחנו רוצים לראות clinical, ואנחנו רוצים לראות biocom, ואנחנו רוצים לראות sterility, production, service, installation where applicable, והאקספרטיז צריך להיות תואם. זאת אומרת שבקליניקל מן הסתם לא נביא רופא שיניים בשביל מוצר נוירוכירורגי. זה דוגמה קיצונית, אבל עדיין. הפרק הבא הוא General Safety and Performance, כאשר לכאורה הסשן הזה נראה פשוט, אבל הוא אף פעם לא מספיק פשוט, ותמיד יש כמה הערות שחוזרות על עצמם בתיקים. כאשר אנחנו מדברים על זה שכל אחד מהסעיפים בעצם צריך להיות מוסבר, התקנים הרלוונטיים צריכים לבוא עם הפניה לרוויזיה הנכונה של הסטנדרט, או הרוויזיה הנכונה של ה-VNV שהתייחסתם אליו רלוונטי, וכאשר זה not applicable, זה צריך לבוא עם clear justification על למה זה לא. אם המוצר הוא לא סטרילי, תסבירו שהמוצר הוא אינו סטרילי ולכן זה not applicable. חשוב להגיד שהבסיס שלנו, הפירמידה שאנחנו מתייחסים אליה בסטנדרטים, מתחילה ב-common specification. אם אין common specification אנחנו עוברים ל-harmonized standards, אם אין harmonized standards הופכים ל-EN non-harmonized standards, אם אין את אלה national EU standards, אין את אלה non-national standards, manufacturer specs, מה שנקרא, אם אין לי אף אחד מהקודמים, אז גם זה משמש אותנו בפנים. הרבה מאוד פעמים ה-list of applicable standards היא או חסרה, או שהיא לא מספיק מעודכנת, ואנחנו מוצאים את זה כל הזמן. V&V, ונתחיל עם software. אז לסופטוור צריך להיות traceability matrix. ה-traceability matrix בין ה-software specification, עד דרך ה-software test plan ועד ל-test report. צריך להיות את ה-safety classification שצריך להיות מנומק. בנוסף לזה, ה-software version צריך להיות מתועד בצורה טובה בכל המסמכים הרלוונטיים. אם יש anomalies, bug, defects, איך שלא יקראו לזה בחברה שאתם נמצאים בה, הרציונל ללמה הם acceptable ולמה הם נשארו אחרי שהחלטתם לשחרר את זה, זה צריך להיות רשום בתוך המסמכים שלכם. Cyber Security במקרים רבים הוא weak point, והיום יש יותר ויותר ויותר דגש על הנושא של Cyber Security. זה משהו שאנחנו מצפים לו ואנחנו רוצים לראות. Best practice הייתי אומרת שיהיה גם traceability matrix ל-cyber security requirements, אבל זה חברות רבות עושות את זה, זה שוב, כמו שציינתי, best practice, ואני מפנה אתכם ל-MDCG של 2019-16, שהוא ה-guidance ל-cyber security for medical devices, בשביל לקרוא ולהתעדכן שם במה שצריך, וכמובן לפנות לתקנים נוספים רלוונטיים.
עוד לגבי V&V, זה כשאנחנו מתחילים את הריוויו הזה, יש שני דברים עיקריים שאנחנו מצפים לראות כמובן לכל ה-V&V שעשיתם, זה ה-V&V plan וה-V&V summary. הם עוזרים לנו להבין את המסלול בו החלטתם לעבוד, ואנחנו מצפים לראות אותם. אנחנו רוצים לראות שם את ה-acceptance criteria, את התיעוד של ה-V&V שהחלטתם עליהם, את ה-sample size שהחלטתם עליהם. וסמפל סייז עוד פעם הוא נקודה שתמיד חוזרת על עצמה עם שאלות. מהו הסמפל סייז שנבחר? הרבה פעמים לוקחים AQL בשביל, שהוא בדרך כלל משמש יותר ל-incoming inspection. אם אתם מפנים ל-QMS work instructions שלכם ואתם אומרים שהסמפל סייז מבוסס על נוהל כזה וכזה, אז תצרפו את הנוהל הרלוונטי. כי אחרת השאלה הבאה שלנו תהיה, אוקיי, אז תביאו לנו את הנוהל. לינקג' שאנחנו מצפים לראות בין ה-risk management ל-sample size selection צריך להיות שם. קצת על clinical evaluation, אבל אני אתייחס ל-clinical evaluation מנקודת מבט מאוד כללית, כמובן ש-clinical evaluation נעשה על ידי הבן אדם הרלוונטי לנושא הזה, והוא נדרש, כמובן ה-clinical evaluation plan וה-clinical evaluation report על פי ה-MDR. Clinical Evaluation Plan צריך לכלול את ה-intended purpose of the device, clear specification, target groups, intended clinical benefits, ו-claims שצריכים להיות מאוד מאוד ברורים. חשוב לציין שה-positive impact on the device health of individual expressed in terms of meaningful, measurable, patient-relevant clinical outcome, including outcomes relevant to diagnosis or a positive impact on patient management or public health. זו הגדרה של ה-MDR ל-clinical benefit. ומה זה אומר? זה אומר שבמקרים רבים ה-clinical benefit במסמכים הוא לא מספיק ספציפי. אם אנחנו אומרים שאנחנו הולכים להוריד לחץ דם, אז אנחנו צריכים להגיד כמה? ב5%? זה צריך להיות measurable. Treatment of pain, אנחנו הולכים לטפל בכאב ראש, בכאבי גב, כמה אנחנו הולכים לטפל, יש רמות כאב שאנחנו מגדירים אותם, יש גם מקרים שיש claims שאנחנו מטפלים ב-A, B ו-C, אבל אז ה-clinical data הוא אך ורק ל-A. לא מספיק טוב, אנחנו צריכים להראות clinical data עבור כולם. חשוב, אני יודעת שהזכרתי את זה בהתחלה, אני מזכירה את זה עוד פעם, מכיוון שזה בעיה כואבת והיא תמיד חוזרת על עצמה. עקביות. אנחנו מחפשים consistency בכל המסמכים, ואנחנו יושבים עם כל המסמכים פתוחים אחד ליד השני, ואנחנו בודקים מילה במילה, שה-clinical evaluation, ה-instructions for use, ה-risk management, ה-SSCP במקרה שזה קלאס 3 device, ה-device description, כולם מכילים את אותם הגדרות, את ה-intended purpose, את ה-clinical benefit, intended target groups, clear identification ו-contraindications. מילה במילה, כמו שאמרתי. traceability. בין ה-warnings, precautions, side effects שמצוינים בתוך הסר וה-IFU, יש traceability בין המסמכים האלה, אנחנו יכולים לראות אותם. Contraindication צריכים להיות מלאים ומבוססים על clinical evidence וריסקים. אם ה-patient population היא לא מוגדרת בצורה ברורה, ולא מוגדרת גם ה-contraindications, זה יכול להיות חסר. הרבה פעמים אומרים זה מתאים לכל סוגי האוכלוסייה, ואז אתה שואל אותם, רגע, זה מתאים גם לתינוקות? שנייה, זה מתאים גם לפגים? ואז מתחילות השאלות הקשות. אם נעבור לפרק של ה-manufacturing, אז ב-manufacturing אנחנו מתייחסים לכל ה-manufacturing activities. אנחנו רוצים לראות את ה-flow chart בעצם מאלף ועד תף, גם ל-accessories, ל-outsourced manufacturing, ל-identification של special processes. בהרבה מאוד מקרים אנחנו מסתכלים על ה-special processes ואנחנו רואים את ה-IQ, OQ ו-PQ, בהרבה מקרים ה-IQ חסר. Identification של כל הסייטים, including suppliers, subcontractors,
ה-ISO certificates של הסאב-קונטרקטורס שלכם. כאשר ה-manufacturing activities לא מבוססות, או שלא בהכרח קיימות, אבל כן יש לכם design activities שהם outsourced, גם אותם צריך להזכיר, ה-MDR דורש את זה. עוד התייחסות בתוך ה-manufacturing זה כמובן ל-PFMEA, ה-Process Risk Analysis, כאשר אנחנו מתייחסים גם פה, גם ל-outsourced production activities, ואנחנו רוצים לראות איזה controls יש לכם. זה כמובן מבוסס על criticality ועל כמות ה-outsourced production activities שיש לכם. בכמה מילים על הלייבלינג, אז קודם כל חשוב שתכללו את כל הלייבלס. הרבה פעמים נותנים לנו רק את הלייבל על המוצר, לא את הלייבל על הקופסה, לא את הלייבל על האריזה הסופית. לפעמים יש כמה אריזות על המוצר, על האריזה, ואז על אריזה של 5. כל הדברים האלה, כל הלייבלים האלה צריכים להיות שם. גם ב-larger equipment, שלפעמים יש כמה חלקים של המערכת, וגם להם, לכל אחד, יש מדבקה שנמצאת במקום שונה, אנחנו צריכים לראות את כל המדבקות. ה-claims ו-intended use ו-product information, כולל ה-website, כולל הברושורס, כל הדברים האלה צריכים להיות מסופקים לנו. אנחנו מסתכלים על זה ורואים האם הגדרתם דברים מסוימים בתוך הברושורס, שהם לא תואמים את מה שהגדרתם בתוך ה-device description. עבור implemental וקלאס 3 devices יש לנו כמובן את ה-SSCP, ה-Summary of Safety and Clinical Performance, וה-implants שלפעמים חסרים ולא in compliance, ה-implant cards שלפעמים חסרים ולא in compliance. אל תשכחו גם פה את ה-usability aspects ש-related to SSCP, זה חלק מהדרישה ב-MDR. עוד דבר שחשוב לזכור שלפי הדרישה של הארטיקל 22, ה-CE mark לא יכול להופיע, לא בוובסייט ולא במרקטינג מטריאל. עוד נקודה נוספת, וזה אני רק אגיד בקצרה, יש את הנושא של e-labeling. בהרבה מאוד חברות אתם אומרים, אין לנו e-labeling, זה לא רלוונטי, זה לא מדויק. כדאי שתקראו את התקן, כדאי שתקראו על איזה סעיף אתם עונים. לפעמים אתם מספקים hard copies, ובנוסף לזה מעלים את ה-IFU לוובסייט. גם לזה יש התייחסות בתוך הרגולציה, ואנחנו בודקים את זה. אז צריך להתייחס לנקודות האלה, תשימו לב, אל תגידו אוטומטית, זה לא applicable אליי, תסתכלו על זה עד הסוף. בנוסף לזה, לגבי ה-e-labeling, זה provision of hard copy within 7 calendar days, זה לפי הרגולציה נדרש, ו-effective system procedures are in place לאיך אתם מתנהלים עם העלאה של הגרסאות, איזה security יש לכם, למי מותר, למי אסור, מה אתם עושים בתהליך הזה, אלה דברים שאנחנו מסתכלים עליהם בעיקר במבדקים. אז זה היה on a nutshell, ה-best practices. אז עכשיו אני מעבירה אלייך, דנה, את השרביט. מקווה שעמדתי בזמנים. עמדת בזמנים, תאמיני לי, רוצים לשמוע אותך. גם וגם. אוקיי. רק בודקת שרואים את הנה עכשיו, תראו את המצגת. האם רואים את המצגת שלי? כן. כן, רואים את המצגת. טוב, חשבתי לעצמי תוך כדי שאחרי שאני אציג את הדברים שלי, יחשבו שישבנו ועשינו ביחד את המצגת, אבל ממש לא, שזה רק אומר איך הנתונים שעולים מהשטח הם זהים עם מה שאתם מרגישים. אז ברוכים הבאים, אני אתחיל בזה שאני אגיד כמה מילים לזכרה של דוקטור סיגלית אריאלי פורטנוי, מנכ"לית ומייסדת GSAP. סיגלית נפטרה באופן פתאומי ביוני 2024, והותירה אחריה צוות מדהים ומסור, שממשיך את רוחה ועבודתה. סיגלית הקימה ב-2009 את GSAP, שנותנת שירותי רגולציה, קליניקה, איכות ותיקוף לחברות תרופות, ביוטכנולוגיה, תרפיה תאית ומכשור רפואי, וגם לבתי חולים. לסיגלית היה ניסיון רב שנים בתעשיית התרופות, היא הייתה מאוד בקיאה בתהליכים פרמצפטיים, תהליכי ניהול שינויים ובניית מפעלי ייצור,
ובג'יסאפ סיגלית הובילה בהצלחה מאות של ביקורות רגולטוריות על ידי משרד הבריאות הישראלי, ה-FDA, ה-EMA וגופים מוסמכים שונים. תחת ניהולה, ג'יסאפ ביצעה עשרות הגשות רגולטוריות לתרופות ומכשירים חדשניים. סיגלית הייתה הכוח שהביא את כל הצוות של ג'יסאפ להוביל תהליכים משמעותיים מאוד עם לקוחות להשגת המטרות שלהם, ולאורה ורוחה אנחנו ממשיכים ונמשיך לעשות את זה. משנת 2022 ג'יסאפ היא חלק מקבוצת נובולוג. אנחנו בג'יסאפ מניעים חדשנות רפואית, החל ממחקר ופיתוח ועד מיטת החולה בליווי מקצה לקצה, על ידי מתן שירותי רגולציה, איכות, הנדסה וולידציה. יש לנו למעלה מ-80 מומחים בתחומי האיכות, רגולציה, ולידציה, הנדסה וקליניקה, והחזון שלנו הוא לעזור ליזמים להביא את הפתרון הטוב ביותר והבטוח ביותר במהירות האפשרית. אז על מה אנחנו נדבר היום, עכשיו, איך אני אוכל להוסיף את נקודת המבט שלנו ב-20 דקות הקרובות. אז קודם כל אנחנו נדבר קצת על המצב העדכני של הגשות של MDR, אנחנו נדבר קצת על הציפיות של Notified Bodies, מהצד שלנו, שאנחנו מבינים אותו, שאני מבינה אותו, למרות ששמעתם בדיוק מה הציפיות של Notified Bodies משרון, על האתגרים, על הפערים שאנחנו רואים כמעט בכל הפרויקטים, וקצת טיפים ל-best practice. אז מבחינת המציאות, מסקר אחרון שבוצע בקרב Notified Body, ממש באוקטובר 2024, עולה כי פחות מ-50% מההגשות של תיקים טכניים נחשבות שלמות ומלאות. ולפי הסקר הזה, נראה שזמן הממוצע לסקירה של תיק טכני הוא בין 13 ל-18 חודשים, בערך שנה וחצי. מסקר אחר של MedTech Europe, שהוא עשה סקר בקרב יצרנים, סקר מדצמבר 2024, הסקר הזה שופך קצת אור על האתגרים של היצרנים תחת ה-MDR, מדגיש בעיקר את החששות בנוגע לעלויות ולוחות זמנים ארוכים במיוחד, ולפי הסקר הזה עולה שבשביל עבור יצרני מכשור רפואי, זמן ממוצע להכנת תיק טכני הוא בין חצי שנה לשנה, והסמכה יכולה לקחת כמעט 22 חודשים, כשבעצם סך הזמן שמוקדש לכל התהליך, כל תהליך ההסמכה מקצה לקצה, מתוכו רק 50% מוקדש לבדיקת התיק בפועל, וכל השאר מוקדש לקדם בדיקה והנפקת התעודה. אז אם תראו את התרשים הזה, אפשר לראות שאנחנו עומדים על בערך זמן הסמכה של גם QMS וגם תיק טכני, בסביבות ה-22 חודשים. שני מרכיבים נוספים יש שצריך לקחת בחשבון ומשפיעים גם הם על הזמנים. אחד זה ה-completeness check, כולם עושים את זה, כל ה-Notified Body עושים את זה, זה חלק מהדרישה ברגולציה, וזו בעצם סקירה ראשונית להימצאות המסמכים הנדרשים, זו הצצה. רק אחרי שהצ'קליסט הזה מסודר, וברור שיש את כל המסמכים, רק אחרי זה הם מועברים לסוקר. אבל התהליך הזה גם יכול לקחת זמן של קצת הלוך ושוב, עד שמחליטים שזה בסדר. המרכיב השני הוא מגבלת 3 הסבבים. חוסר, יש 3 סבבים שבהם עולות שאלות ואפשר לענות על תשובות, וחוסר מענה בתום הסבב השלישי יגרור דחייה של ההגשה והתחלה מחדש, ממש ליטרלי חוזרים לסוף התור. שבעצם בסקירה הראשונה הסוקר מנסה לזהות את כל הפערים, את כל אי-התאמות, לבקש עברות, שולח דוח ראשוני, ואחר כך בשני הסבבים הבאים הם מוקדשים למעקב על אי-התאמות הקודמות, עד שהכל בהיר במובן, אבל ראינו גם שבסבבי ההמשך, זאת אומרת בסבב השני והשלישי, לפעמים עולות שאלות נוספות, תוך כדי אנחנו מרימים להנחתה, ועולות שאלות נוספות שצריך לענות עליהן. מתוך הסקרים אפשר, אם מחלקים את הגורמים העיקריים והאתגרים בהגשות, כפי שרואים אותם בסקרים, אז אפשר לראות 3 כאלה. בלמעלה מ-50% מההגשות יש פערים בתיעוד ובשלמות ההגשה. זאת אומרת, התיק מוגש בצורה חלקית, יש הרבה מאוד חוסרים, או לפעמים החומרים נמצאים, אבל הסוקר לא מצליח למצוא את החומר. הסיבות לזה יכולות להיות כי
מגישים את החומר בלי הבנה מלאה של הדרישות, או כי לפעמים דברים נופלים בין הכיסאות, לפעמים הכנת המסמכים מתבצעת בצורה מבודדת במחלקות שונות, זאת אומרת, המחלקות עובדות בנפרד ולא תמיד בתיאום, רגולציה מכינה רגולציה, איכות, קליניקה, R&D, מכינים כל אחד את המסמכים שלו, ואז קורה שהדבר הזה לא מתחבר לכדי הגשה שלמה. במקום השני יש את עניין החוסר עקביות, שרון הזכירה את זה, אבל עקביות היא במקום השני מבחינת כישלון או הגשות שהן לא מוצלחות, או מסמכים שהם לא עקביים, או ארגון לא עקבי של המסמכים. סליחה. העקיבות והקשר בין המסמכים לא ברור, כי לפעמים הדברים מוצגים במסמך אחד בצורה אחת, לפעמים במסמך אחר בצורה שונה. אין איזה סיפור עקבי או נרטיב אחיד ועקבי חוט שמקשר את כל הדברים, ואז מה שקורה שהסוקר מתקשה לנווט במסמכים של התיק, ומתקשה למצוא את התשובות המאוד ספציפיות שהוא מבקש, ומה שמוביל אחר כך לבקשות של להבהרה ומן הסתם לעיכובים. והדבר האחרון ששרון גם דיברה עליו, זה הראיות הקליניות. ראיות קליניות, כל מה שקשור לקליניקל אבידנס, זה בעצם מכלול של הנתונים הקליניים שנאספו, והתוצאות של האסר, של הערכה הקלינית שבוצעה, שבעצם המטרה של הראיות הקליניות היא להוכיח, אחד, את בטיחות המכשיר, ושתיים, את היעילות הקלינית של המכשיר עצמו, להשגת התועלת המיועדת. כשנקודת המפתח, על פי הרגולציה, זה הכמות והאיכות. זאת אומרת, הראיות חייבות להיות בכמות מספקת, וחייבות להיות באיכות ראויה, ויש לזה גם הגדרות למה זה נחשב חומר איכותי. אז גם פה רואים 16% ב-16% מההגשות נמצא כי החומר לא מספק. אז מה Notified Body רוצה בעצם? מה הם הציפיות של Notified Body? Notified Body, הסוקר מצפה למצוא תיק טכני שלם, מקיף, ללא פערים, מאורגן היטב, מאורגן בצורה כזאת שקל לנווט בו ולחפש בו בקלות, ברור וחד משמעי בתוכן, תכף אני אדבר גם על העניין של חד משמעי, וכמובן עומד בכל דרישות ה-MDR. או אם אני מסכמת את זה, התיעוד חייב להוכיח גם עמידה בדרישות הרגולטוריות, וגם בטיחות וביצועים של המכשיר. כל זה באמצעות ראיות, עובדתיות, שיטתיות, מתועדות, זאת אומרת מסמכים, נשמע פשוט, נכון? אז מסתבר שלא כל כך, ו-Notified Bodies מקבלים דברים קצת אחרים, ואת מה שאני אציג עכשיו בסדרת השקופיות הבאה, זה דברים שאספתי מתוך ניסיון בשטח, דברים שראינו בפרויקטים שונים, שגם שליווינו, מדוחות שראינו בסבבי שאלות שנתקלנו בהם, או מיפוי פערים בעזרה במענה. אז ניסיתי לאגד את הדוגמאות או את הבעיות לפי נושאים. אז אחד הדברים שאנחנו רואים, אנחנו רואים פערים באיכות המסמכים. אנחנו רואים הרבה פעמים ששם מוצר לא אחיד, הוא לא זהה, תתפלאו, אבל זה קורה, הוא משתנה ממסמך למסמך, או לפעמים תיאור המוצר משתנה, או שהוא לא אחיד, או שהוא לא שלם, במקום אחד הוא כתוב ככה, במקום אחר הוא כתוב אחרת. המבנה של התיקיות לא ברור, ההיררכיה בתיקיות לא ברורה, לפעמים יש תיקיות שלמות שפשוט זורקים לתוכם מסמכים, אין תקצירים, אין איזה סיפור, אין סיפור שמאגד את כל האירוע הזה, ואי אפשר להתמצא בו. לפעמים המסמכים לא מאורגנים לפי נושאים, כמו שנדרש לפי הרגולציה או לפי הגיידליינס של ה-Notified Body, וזה תמיד מגביל את היכולת של הסוקר לחפש בתיקיות. לפעמים אנחנו רואים שיש קבצים בשפות שונות, לא באנגלית, למשל דוחות בדיקה, ראינו כבר דוחות בדיקות שהם מעברים או בסינית או בעברית או כאלה, זה לא מתקבל, זה לא תקין, או בעיות בשרשור, או הפניות בין מסמכים, מסמכים ארוכים שאין בהם תוכן עניינים, אין בהם סימניות, אז שוב, זה גורם מעכב, כי נורא קשה למצוא את הדברים בתוך המסמך. השרשור של הפניות, הכוונה היא שלפעמים, במקום לכתוב איפה נמצאת האינפורמציה בצורה ברורה, כותבים איזשהו מספר עם הפניה לאיזשהו מסמך, וכשמגיעים למסמך, המידע לא נמצא שם, אז גם את זה אנחנו רואים. או קבצים שלא ניתנים לחיפוש, זאת אומרת, יכולת החיפוש במסמך מוגבלת, כי יש שם קובץ תמונה, או כי מדובר ב-PDF סרוק, או סגור עם איזושהי סיסמה, ואי אפשר או לחפש בו, או שהוא בכלל לא קריא, כי הוא סרוק.
בעיות אחרות שאנחנו רואים, הזכרתי קודם את עניין תיאור המוצר, חלקי או לא עקבי, זה חשוב מאוד שתיאור המוצר, ה-Device Description, Device Specification, יעבור כחוט השני בכל המסמכים. התיאור הזה עובר בהרבה מאוד מסמכים, והרבה פעמים אנחנו רואים שהוא לא עקבי, זה לא מדבר אחד עם השני. אנחנו רואים הרבה פעמים מסמכים חסרים או חלקיים, ראיתי פרויקטים נתקעים בגלל שאין הערכה קלינית, או שיש והיא ישנה, או שחסרים דוחות, או שיש חסרים תרשימי זרימה של ייצור, או רשימות תקנים לא מלאות, או שיש תיעוד חלקי חסר, יש דוח בדיקה, אין פרוטוקול, או חסרה תוכנית. עניין ה-claims ו-intended use בהוראות השימוש, לפעמים אנחנו רואים שהם שונים לחלוטין ממה שמופיע במסמכים אחרים, כמו למשל במסמכים קליניים, המון הערות אנחנו רואים על הדבר הזה, או מסמכי סיכונים שלא מכסים את כל הדרישות, תוצאות של וריפיקציה וולידציה שלא עומדים ב-acceptance criteria, או לא ברור, אין שום הצדקה כשהתוצאות לא עומדות ב-acceptance criteria, ואין שום הסבר או הצדקה לסטייה. לפעמים אנחנו רואים GSPR, שרון גם הזכירה את זה, לא מלא או חלקי, או שיש בו, אין בו את ההפניות למסמכים, או לראיות המתאימות, או שהוא מכיל תקנים ישנים, לא עדכניים, אז זה דברים שאנחנו רואים חוזרים על עצמם. לגבי קליניקל דוקימנט, שרון דיברה על זה מאוד יפה, אבל הסוקרים התמקדו בבחינה של הקליימס הספציפיים שאתם מציגים לגבי המכשיר, ויוודאו שכל טענה מגובה כראוי בנתונים הקליניים. ופה אנחנו רואים הרבה מאוד הערות, יתרונות קליניים שלא ניתנים למדידה, או שהם סובייקטיביים מדי, כמו רמת כאב, בלי הצדקה או בלי הסבר למה הכוונה. כי clinical benefits צריכים להיות מדידים. נושא ה-clinical benefits אל מול הסיכון, אז הרבה פעמים רואים שזה לא מתועד כמו שצריך, או לא ברור איך התקבלה המסקנה, או איך נעשה החישוב. היתרונות והסיכונים צריכים גם להתבטא בפרמטרים מדידים, וצריך להיות ברור איך הגענו לזה. טווח אוכלוסייה לא מוגדר נכון, או לא אחיד, בדיוק מה ששרון דיברה עליו, אנחנו רואים את זה בהערות, אנחנו יכולים לראות לפעמים שיש ב-instructions for use כתוב שזה מגילאי 16 ומעלה, כשבמידע הקליני אנחנו רואים שהמחקרים נעשו על גיל 18, או דוגמאות דומות כאלה. אנחנו רואים הרבה פעמים בעיה עם state of the art, שזה לא לגמרי מוגדר, כשהכוונה ב-state of the art זה לא כל כך חדשנות או איזושהי טכנולוגיית על חלל, אלא יותר הגדרה של הסביבה הקלינית שבה פועל המוצר, שהיא ה-common practice. אז פה אנחנו רואים הרבה פעמים שזה לא מתיישב כמו שצריך, או לא מוגדר כמו שצריך, והרבה פעמים שוכחים גם להציג פתרונות אלטרנטיביים לטיפול המוצע, שזה הרבה פעמים מופיע כחוסרים בתוך ה-clinical evaluation. אותו דבר אנחנו רואים תוכניות למעקב קליני, PMCF, למוצרים לא מוגדרות לפי הדרישות, או שלא קיימות בכלל. אנחנו רואים הרבה הערות על הקשירות של העוסקים בכתיבה הקלינית, שהיא לא מתאימה, או לא מוצדקת, או לא מודגמת. ועוד דבר שאני רק אזכיר פה, שהדרישות הרגולטוריות הגבוהות באירופה הובילו יותר ויותר חברות להשיק, קודם כל בשוק האמריקאי, ואחרי קבלת אישור בארצות הברית, לנסות את המזל שלהן באירופה. ואז מגלים בעצם שאי אפשר לעשות ממש טרנספר של מה שעשינו, או מה שהצליח לנו בארצות הברית לאירופה, כי למשל, אקוויוולנטיות כדי להגיש 510K על סמך predicate device, לא תמיד אפשר לעשות לזה טרנספר לאירופה, כי הגדרות האקוויוולנטיות הן שונות באירופה, וצריך לשים לב לזה, כי הגישה הזאת היא לא ישירות עובדת. כנ"ל, יש עניין עם שינויים של מוצרים. מרגע שהשקתי את המוצר בארצות הברית, יכול להיות שעבר זמן, עשיתי שינויים במוצר, הוא כבר לא באותה גרסה, המידע הקליני שיש לי מארצות הברית הוא על גרסה קודמת, עכשיו אני רוצה לאשר את המוצר בארצות הברית, ואני צריכה להבין אם אני יכולה לעשות טרנספר של כל הנתונים הקליניים לאירופה, אז זה משהו שכדאי לשים לב אליו. שימוש בתקנים הרמוניים, שרון נתנה איזשהו מדרג של אם לא אז, אבל ככלל צריך להשתמש בתקנים הרמוניים באירופה, וצריך להצדיק ללמה לא משתמשים, למה לא השתמשנו בהרמונייז סטנדרט.
אנחנו רואים הרבה בעיות של אזכור סטנדרטים שונה במסמכים שונים, זאת אומרת, משתמשים בגרסה אחת במסמך אחד, ונותנים רפרנס לאותו תקן במסמך אחר בגרסתו האחרת, אז זה גם הערה שאנחנו רואים שהיא חוזרת. בכלל, אני יכולה להגיד ש20% מההערות שיש בדוחות שאני ראיתי, היא רק על תקנים הרמוניים ועל בעיות או שימוש בתקן הרמוני, או שימוש בגרסה העדכנית. אז כדאי לשים לב לזה. דבר נוסף הוא, אחת הדרישות היא להדגים בכל תקן האם העמידה בו היא מלאה או חלקית, ולהגיש את List of Applicable Standards עם עוד עמודה להאם זה fully compliant או רק partial, וגם אז לדעת להסביר או להצדיק במידה והעמידה בו היא חלקית, אולי זה לא אפליקבילי, אבל זה דרישה שחוזרת על עצמה והערה שחוזרת על עצמה להשלמה. עכשיו, Legacy Devices יש להם את האתגרים שלהם. פה צריך להבין שמה שעבד ועבר תחת ה-MDD לא יעבור בדיוק כמו שהוא. מדובר בהגשה חדשה לחלוטין, כלומר אי אפשר להשלים רק את הדלטה, לעשות איזשהו מבדק פערים, להשלים את הדלטה ולהגיש. זו הגשה חדשה לחלוטין. ואני רואה הרבה פעמים דעות רווחות, כל מיני בארגונים שאומרים, אם זה עבד פעם אחת, זה כנראה יעבוד גם עכשיו, ולכן ממהרים להגיש, ואפילו אומרים, יאללה, נגיש, נקבל הערות, ואז נגיב. אז זה לא כדאי לעשות את זה. צריך גם לזכור שמוצרים שאושרו לפני הרבה זמן תחת הדירקטיבה, קרוב לוודאי שעברו שינויים, כמו שהסברתי קודם לגבי ארצות הברית. לפעמים יש שינויים במוצר, לפעמים החליפו בעלים, היו מיזוגי חברות, וכל הסיפור הזה חייב להיות נורא ברור, היסטוריית השינויים, הבדיקות, הסיפור עצמו צריך להיות נורא ברור ל-Notified Body, לסוקר, כי לפעמים הוא רואה מלא בדיקות, מלא דוחות שמצורפים לאיזושהי תיקייה, והוא לא מבין איזה בדיקות נעשו על איזה גרסה של המוצר, לא ברור מה הצדקה לא לעשות בדיקה ברגע שעשינו שדרוג של גרסה או איזשהו שינוי, ולכן כדאי מאוד לספר את הסיפור הזה לפני שמתחילים לשאול שאלות, וזה חוזר בכל מיני סבבים. אז מה כן כדאי לעשות? למה כן כדאי לשים לב? וגם פה אני אנסה להביא את הפרקטיקה המומלצת ממה שראינו שעובד. אז הדבר הראשון זה לספר את הסיפור. הסוקר לא מכיר את המכשיר שלכם כמוכם, ולכן צריך לספר פה סיפור. הסיפור, יש בו דמויות, יש בו גיבור, הגיבור הוא המכשיר, יש בו בעלי עניין, צריך לתאר בבהירות מי הוא הגיבור, מה המטרות שלו, מה התכונות שלו, איך הוא התפתח, מי הם בעלי העניין, מי המשתמשים, מי המטופלים, מי הצוותים הרפואיים, מי הולך להשתמש בו, צריך להדגים גם איך המכשיר נותן מענה לצורכי המשתמשים. כל הדבר הזה צריך להיות חלק מהסיפור, וגם התפתחות העלילה, צריך להיות שם התקדמות, להבין באופן ברור, התקדמות ברורה מרעיון המכשיר, דרך הפיתוח ועד המוצר הסופי. המעברים צריכים להיות ברורים בין החלקים, כדי להדגים איך הכל מתחבר לסיפור, ולוודא גם שכל הקשרים הסיבתיים מוסברים, כמו למשל איך דרישות התכן הובילו בסופו של דבר לבדיקות מסוימות ולתוצאות מסוימות. אז כל הדבר הזה, הגישה כזאת של לספר סיפור, עוזרת לסוקרים להבין לא רק מהו המכשיר, אלא גם למה התקבלו כל ההחלטות ואיך הכל משתלב ביחד. אז זה הדבר הראשון שבעצם מגלם את כל העניין. אחר כך, הדברים הבסיסיים או הטיפים, יש חוקים, לכו לפי החוקים. אנקס 2, אנקס 3, אלה החוקים ברגולציה, לכו לפי זה, ולכו לפי העדפות של ה-Notified Bodies. לכל Notified Bodies יש את העדפות שלו, יש בדרך כלל את הצ'קליסט שלו, את המבנה שבו הוא רוצה לקבל את החומרים, צריך לעמוד בהם. זה החוק וזה חשוב ותעמדו בהם. כל ה-Notified Bodies יבדקו את העמידה בדרישות, אבל לכל אחד יש את העדפה שלו למבנה ולתוכן. לפעמים זה בגלל הטמפלטים שלהם. הטמפלטים שלהם לרוב נובעים, השונות נובעת בדרך כלל מדגשים שהם מקבלים מה-Competent Authority שבודק אותם, ולכן חשוב להבין מה ה-Notified Body רוצה בדיוק, ובאיזה אופן להגיש לו את ההגשה. הדבר הבא זה כמובן שלמות ההגשה. תיאור מפורט של המוצר, שלם, עקבי, בכל המסמכים, לוודא שיש את כל המסמכים הנדרשים, ולא להתפתות להגיש מה שיש בגלל לחץ מההנהלה או מהבורד. תזכרו שנתקלתי בגישה כזאת שאומרת נגיש מה שיש, נחכה להערות ואחרי זה נתמודד. אז צריך לזכור שיש 3 סבבים, אז כדאי להשתמש בהם בחוכמה.
המבנה של ההגשות, כל ההגשות היום כמעט הן אלקטרוניות, אז תשתמשו גם במבנה של המסמכים בצורה עם היגיון שמקל על הניווט בתיק, תשתמשו בסימניות, תשתמשו בהייפרלינקס, תעשו הכל שלסוקר יהיה קל לנווט במסמכים שהוא מחפש, כי זה פשוט יזרז את התהליך. עקיבות ואחידות, שרון דיברה על זה בצורה מאוד מפורטת, בין המסמכים בינם לבין עצמם, וגם בין הדרישה למסמכי הפיתוח, איך דרישה מסוימת קיבלה מענה בווריפיקציה או בוולידציה, או שכל הדברים האלה יהיו סגורים. העקביות, הסיפור העקבי, שם המוצר עקבי, תיאור מוצר עקבי, שהכל יהיה עקבי, שהכל יתחבר להכל, ותזכרו גם שהכל מחובר להכל, שום מסמך הוא לא באמת עומד בפני עצמו, כל מסמך הוא בעצם חלק מסיפור שלם, ה-Device Description קשור ל-IFU, קשור ל-Clinical Evaluation, קשור ל-PMS, כל הדברים מתחברים, וצריך להראות, לזכור את הדבר הזה, כדי לזכור שבכולם צריך להופיע אותו סיפור, בדיוק. לעניין הצדקות, כולם אוהבים להשתמש בהצדקות, אבל תזכרו שהצדקות חייבות להיות עם הנמקה מדעית ומבוססת. לא משנה אם מדובר בגודל מדגם, בשיעור תלונות, בפעולות מתקנות, בחריגות מפרוטוקולי בדיקה, מכשלים בבדיקות, כל דבר כזה חייב להיות עם הנמקה מדעית מבוססת. אל תחכו שיבקשו מכם, כי יבקשו מכם. ולעניין נקודות החולשה, יש לנו איזו נטייה כזה להתעלם מחוסר שלמות או נקודות חולשה, כי אולי לא ישימו לב אליהם, אז אל תקוו שלא ישימו לב. חשוב להתייחס לחולשות באופן ישיר, תתמודדו איתם, תסבירו, תספרו את ההיסטוריה, ספרו היסטוריה ברורה, תספקו נימוקים, הצדקות לאי התאמות או סטיות, תשתמשו בנתוני PMS כרשת ביטחון, תתחייבו ל-PMCF קפדני יותר, אבל אל תתעלמו, כי זה יחזור לכם, זה לא שהסוקר לא ישים לב. claims, שרון דיברה עליו, אני רק אזכיר על, לא, אסור להציג claims או טענות שלא מגובות בהוכחות. הסוקר יבדוק את כל ה-claims הספציפיות שהצגתם, ואת האופן שבו הם נתמכים על ידי הנתונים הקליניים, אז לא להתלהב וגם להרגיע את השיווק שאוהב לכתוב כל מיני הבטחות שיווקיות באתר שלו על claims. ה-claims זה רק מה שנתמך על ידי נתונים קליניים. עדיף לצמצם את הטווח של הקליימס, ובלבד שכל דבר יהיה מגובה בדאטה קלינית, ולהרחיב אותו אחר כך, כשיצטבר עוד דאטה, שאפשר יהיה להוכיח את כל הקליימס. ה-Notified Body, הסוקר, מקבל כמות אדירה של נתונים ומידע, ולפעמים הכמות הזאת שמוצגת בלי הסבר, או בלי שום קונטקסט ברור, מאוד מאוד מעמיסה ומאוד מעכבת. אז כדאי ורצוי לעשות את הסדר הזה בשבילו, להציג את זה באופן ברור, לעשות טבלת סיכום עם מיפוי של כל הבדיקות, עם רציונל ברור, למה, למה, מה ה-sample size, מה ה-acceptance criteria, מה, עם הפניה לדוח, עם ההפניה למיקום של המסמך הספציפי בתוך התיק הטכני, כדי שהוא יראה טבלה, הוא יראה מיפוי, הוא יראה טבלה, כל הסיפור יהיה הרבה יותר ברור מאשר אלפים או עשרות של בדיקות בתוך תיקייה, שהוא לא יכול להבין מה הגיע לפני מה. אני לא יכולה להימנע מלהדגיש שוב את עניין ארגון וסידור המסמכים, כי בסוף זה ההגשה יכולה להתעכב רק על הדברים האלה, וגם פה תארגנו את המסמכים, תארגנו את התיקיות, תקפידו על שיטת מתן שמות עקבית ואחידה לכל המסמכים, שיהיה טייטל ויהיה גרסה, ושהם יהיו מותאמים לתוכן, שהזיהוי של זה יהיה מותאם לתוכן גם בפנים. אל תכניסו כל מיני דוחות של בדיקות עם איזה מספר שהתקבל מהמעבדה, או מספר שהתקבל מהסריקה במכונת הסריקה. תנו לזה טייטל, תנו לזה שם, שאפשר יהיה לזהות את זה, כנ"ל, הפניות וקרוס רפרנס ברור בתוך המבדקים, בתוך המסמכים, כדי לוודא שהמסמכים מאפשרים חיפוש וניווט של ה-Notified Body. דבר נוסף הוא לעשות סלף אודיט עליכם. לפני שאתם עושים הגשה, תבדקו את המסמכים, תנו למישהו אחר לבדוק, אבל תעשו אודיט על כל ההגשה לפני שאתם מגישים אותה. שוב, בגלל עניין המגבלה של הראונדים, בגלל עניין הזמנים המאוד מאוד ארוכים, תעשו סלף אודיט, ותהיו ריספונסיביים ל-Notified Bodies. קורה שאנחנו נחנקים, ואנחנו עם הלשון בחוץ, מגישים תיק טכני, ואנחנו בטוחים שעכשיו יש לנו חופש לאיזה חצי שנה,
ויש לנו שקט, או שאנחנו עוברים כבר לפרויקט הבא, ולפעמים קורה שבשבוע, שבועיים, חודש, חודשיים הראשונים, מגיעות כל מיני בקשות מה-Notified Body, מסמך כזה לא נפתח, מסמך כזה לא נפתח או לא נמצא, אז תהיו ערים לזה ותגיבו. ככל שתגיבו יותר מהר, יש יותר סיכוי שהסוקר יוכל להמשיך בעבודתו, אחרת הוא פשוט תקוע. לגבי Legacy Device, הזכרתי קודם את האתגרים, אז פה על אחת כמה וכמה ספרו את הסיפור, ספרו את סיפור השינויים, ספרו את ההיסטוריה הברורה של איזה בדיקות נעשו על הגרסאות המוקדמות, איזה בדיקות נעשו או לא נעשו, אם הן מוצדקות כן או לא, אחר כך בגרסאות מאוחרות יותר, ספרו את כל הסיפור הזה, כולל גם את ה-Clinical Data, ה-History of Clinical Data, כל הדבר הזה צריך להיות מסופר ברור מאוד, כדי שה-Notified Body יהיה מבסוט, כאילו כל מה שאנחנו רוצים זה שהוא יהיה מבסוט ושיעביר לנו חד וחלק ומהר את התיק הטכני. אז תקפידו שהתיעוד יציג נרטיב אחיד, סיפור אחיד בכל החלקים שלו, עם פורמט מובנה, עם הפניות. פרקטיקה טובה אגב, עם מסמך מוביל שמספר את הסיפור שהוא סוג של Technical File Lead Document, וגם תוכן ענייני מפורט עם חלוקה לפרקים, עם המסמכים, עם הגרסה, עם ההפניה למיקום בתיק. זה פרקטיקה מאוד מאוד טובה שמאוד עוזרת לניווט להתמצאות בתוך התיק. מרכיבים קריטיים, עכשיו שכדאי מאוד לשים לב אליהם, בטח ובטח מי שעוד לא התחיל בתהליך, כי בטוח שיש לו מלא זמן עד 2027 או 2028. אז קודם כל, כדאי ממש מיד ליצור קשר בהקדם האפשרי עם Notified Body כדי להבטיח תור. אני אומרת תור, כי אני כבר ראיתי כאלה שהסקירה נקבעת לעוד חצי שנה, שנה ואפילו יותר, כי אין מספיק capacity. הבנו כבר שאי התאמה לדרישות והעובדה שהזדמנויות המשוב הן מוגבלות, הם גורמים מעכבים, ככה שאין הרבה זמן להלוך ושוב, מתח עם Notified Body גם לא תורם להצלחה, אז כדאי גם להשתמש באופציה הזאת של Structured Dialogue. יצא MDCG ממש לפני שבוע מעודכן לכל העניין הזה, תשתמשו בזה, זה לא כמו פריסה ב-FDA שנותן פידבק, אלא יותר דיון עם ה-Notified Bodies על מה חשוב להתמקד, או איך למלא, לא מה צריך למלא לפני למלא או להגיש, אלא יותר איך. אז זה מחולק לדברים שאפשר להתדיין עם Notified Body לפני הגשה, זאת אומרת לגבי סיווג, להתייעץ לגבי סיווג, אולי על קודים, אבל זה לא יהיה דיון שמאפשר איזשהו משוב על הערכת המוכנות ל-MDR, או כפילות של נתונים קליניים, בלפני. אחרי הגשת תיק טכני, לפי הגיידנס הזה, אפשר לנהל דיון טיפה יותר פעיל, על הערכת הנתונים הקליניים עליהם מתבססת הערכה, ולנהל את הדברים יותר ממוקד. אז תשתמשו ב-MDCG הזה, ותשתמשו גם באופציה הזאת. הזכרתי קודם, internal review, זה ממש ממש חשוב, traceability זה ממש חשוב, כל הדברים שהזכרתי קודם, אני לא אחזור עליהם שוב. נדבר רגע על ה-time management, במיוחד למי שעוד לא התחיל, עוד לא הגיש, הוא חושב שיש לו זמן. אז הפקטורים שחייבים לקחת בחשבון, ראינו בסקרים של אומרים יצרנים שמשך הזמן הממוצע להכנת תיק טכני הוא חצי שנה עד שנה, זמן סקירה נטו, נלך על המינימום של Notified Body זה בערך שנה וחצי, צריך לקחת בתוך זה גם בחשבון את זמני הסבבים, שגם הם לוקחים זמן, בערך 3 עד 6 חודשים, ואולי גם פעילויות מקבילות, וצריך לקחת גם איזשהו מרווח ביטחון לכל מיני הפתעות שבדרך. אז כל הדבר הזה צריך לקחת בחשבון, ולמה אני מדברת על הדבר הזה? כי אם אנחנו מסתכלים על הטיימליין של Legacy Devices, שנראה ככה, אוקיי? מי שחושב שיש לו זמן עד סוף 2027 או 2028, אז סידרתי לכם את זה יפה פה בטבלה. אם אתם לוקחים בחשבון את כל הפקטורים שהזכרתי, ולוקחים את זה לפי סוג מוצר, אז תבינו ש-2027, דצמבר 2027, זה עכשיו, אם לוקחים בחשבון את הזמנים האלה. ו-2028 זה הופך להיות לממש אוטוטו. אז כדאי להתחיל. לסיכום, להימנע, כל מה שאמרתי כבר, אני לא אחזור עליו שוב, על העניין של הגשות חלקיות, על מסמכים לא מספיק טובים, כל זה, אני לא אדבר על זה. אני כן אדבר על כל ההשלכות שנובעות מהגשות לא איכותיות. אם סוכמים את זה ומסתכלים על התמונה הגדולה, אז בעצם יש פה התמשכות של לוחות זמנים, התארכות משמעותית של התהליך מעבר לצפוי. יש הרבה פעמים עלויות נוספות, הוצאות בלתי מתוכננות שנובעות מתיקונים, מהגשות חוזרות, תזכרו שכל סבב זה כסף, שעות עבודה נוספות של צוותים, עיכוב בכניסה לשוק, או דחיית מועד השקת מוצר, שיכולה להשפיע ישירות על ההכנסות ועל התזרים,
שלא נדבר על עומס על המשאבים של הארגון, על השחיקה של המשאבים הפנים-ארגוניים, בגלל שכל הזמן צריך לטפל בליקויים ותיקונים. זה גם יכול להוות פגיעה ביתרון התחרותי, או איבוד נתח שוק פוטנציאלי למתחרים שכבר השיקו את מוצרים מקבילים מוקדם יותר, ובטח ובטח יכול להשפיע על מתיחות ביחסים עם ה-Notified Body, ולהשפיע על היחסים ועל האמון בעתיד. אז כדאי לעשות הגשות טובות ולקחת בחשבון את כל הפרמטרים האלה. עוד דבר שאני רוצה לדבר עליו זה עניין השינויים. הדברים שקשורים ב-MDR מתעדכנים טורבו. כל הזמן יש עדכונים, כל הזמן יש תיקונים, יש גיידנסים חדשים, תישארו מעודכנים, תעקבו אחרי זה. אני רואה הרבה ארגונים שאומרים, כן, אני פעם בשנה עושה פולו-אפ רגולטורי, לא, זה לא מספיק. הדברים קורים כל שבוע, כל הזמן, תתעדכנו, כי תהיו בטוחים ש-Notified Bodies בעצמם, הם מסתכלים על MDCG, הגיידנסים האלה, הם עובדים גם לפיהם. אז מקורות מידע ותמיכה, הכנסתי לכם פה תמונות והפניות למי שלא מכיר, אז כמובן יש את כל הגיידנסים של NDCG, יש את ה-Notified Body Guidelines, שכל אחד יבדוק מה הגיידליין של ה-Notified Body שלו, יש כל ה-Best Practices של האינדסטרי, כמובן שאפשר להשתמש בעצת יועצים, והדרכות רק שבוע הבא אני רק מזכירה, יש לנו הדרכה ב-G-Study, יש לנו יום עיון ל-MDR, אז זה גם, ויש מלא הדרכות אחרות כמובן. כל המשתתפים היום, הנה עוד ריסורס, יש לכם, מקבלים את הבונוס המיוחד מדקרה, הצ'קליסט של ה-Technical Documentation, שווה ממש, ראיתי אותו, הוא נהדר. MDR כנראה לא ילך לשום מקום, יהיו תיקונים, יהיו התאמות, יהיו שינויים קלים, אבל הוא כאן להישאר. אז כדאי לקחת את כל מה שלמדתם היום, לראות איך אתם מדייקים את הדברים שאתם עושים, או עוד לא התחלתם, אז בטח ובטח. זהו, תודה רבה שהקשבתם, אנחנו בטח יכולים לעזור לכם, יש לכם פה את הטלפונים שאתם יכולים ליצור קשר, כדי לקבל ייעוץ חינם, או לדבר איכשהו על איך אנחנו יכולים לעזור, ועכשיו אנחנו בשלב השאלות והתשובות. אז אני רק אבדוק, שרון, מה חדש אצלנו? לפחות אני יכולה להגיד שבחלק גדול מהדברים שאמרת עשית לי את העבודה. כי את לא יכולת להגיד. כן, יש דברים שאני לא יכולה להגיד, וטוב שאת אמרת. אז שרון, יש פה שאלה כזאת, כשמתארים את ההיסטוריה והסיפור של המוצר, מה לגבי בדיקות שנעשו ללא פרוטוקול או תיעוד מסודר? אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, שחסר פרוטוקול, יש רק את הדוח, נגיד בדיקות מעבדה בשלבי פיתוח, שלא תמיד יש פרוטוקול, אז מה עושים בכזה מצב? או איזה סימוכין מציגים לגביהם? או... זה שאלה יותר מדי ספציפית, זה לא שאלה שאני יכולה לענות עליה, זה תלוי במוצר, זה תלוי בכל כך הרבה דברים, אני לא יכולה לתת מענה על כזה דבר. אוקיי. האם הזמן של הריוויו תלוי בקלסיפיקציה של המוצר? האם זמן ריוויו יכול להיות יותר ארוך לקלאסים נמוכים, כן או לא? האם זה משפיע? הכל תלוי בטיב התיק. אתה יכול לקבל קלאס 3 device, תיק מדוגם, בובלה, ואתה יכול לקבל קלאס 2A ברמה מאוד מאוד ירודה, וזה מה שיקבע בסופו של דבר. אז זה לא הקלסיפיקציה, זה יותר הרמה. נכון שיש פקטורים נוספים שמשפיעים, כמו הקליניקל, כמו ה-SMEs שאתה צריך בשביל סטריליזציה, בשביל ביוקומפ, לפעמים נדרשים SMEs נוספים, אבל בדרך כלל זה טיב התיק, והאיכות של התיק היא זו שקובעת. שאלה נוספת שנשאלת פה מאחד המשתתפים, האם צריך להגיש את כל הדוחות של הוולידציה, או רק את ה-Validation Master Plan? אם תוכלי להרחיב קצת על הדרישות בנושא הזה. תראי, זה משהו מאוד ספציפי, לפעמים דוחות הוולידציה יכולות להיות אינסופיות, לפעמים זה, אני יכולה להגיד שאם אתה מגיש רק את הפלן ורק את הסאמרי, אז סביר להניח שאתה תתחיל לקבל אחר כך שאלות לאיפה הוולידציה של זה, ואיפה הוולידציה של זה, ואיפה הוולידציה, וככה זה מוביל אותך מאחד לשני. אז
זה שאלה קצת בעייתית, ובעייתית גם לתת עליה תשובה. כך או כך, אם מה שתעשה, יכול להיות שבסוף עדיין יהיו שאלות. נשאלת פה שאלה, מה הדרכים להישאר מעודכנים? אז הדרכים להישאר מעודכנים זה להירשם לניוזלטרים, לעקוב אחרי מובילי דעה בתחום. ניוזלטרים, אני אומרת להירשם גם לניוזלטר לאירופה, ל-European Union יש הרשמה לניוזלטר. כל מובילי הדעה, אתם יכולים למצוא אותם בלינקדין, זה מקום טוב להישאר מעודכנים, כי כמעט כל העדכונים, אם נכנסים ללינקדין, הלינקדין מפוצץ בעדכונים איך שהם יוצאים. אז זאת הדרך להישאר מעודכנים, ולנהל איזושהי טבלת מעקב, זאת אומרת, זה לא מספיק רק לקרוא את זה, ולהגיד, אוקיי, יש איזה עדכון, אלא לנהל איזושהי טבלת מעקב, לראות האם זה אפליקבילי בשבילי, האם לא, אם כן, על מה אני אמור לעשות כדי לעמוד בזה, אז זאת הדרך להישאר מעודכן. דגשים מיוחדים לחברות Software as Medical Device. דיברת על זה, אני חושבת. כן. האם יש משהו ספציפי נוסף שרוצים לדעת? משהו ספציפי לגבי Software as Medical Device? כי הדגשים היו מאוד ברורים. הדגשים היו לגבי ה-traceability, לגבי ה-requirements, בסופו של דבר אתה רוצה לראות את הכל, Cyber Security, כמו שדיברנו. אני חושבת שדי הזכרנו, אין לי תוספת אחרת מעבר למה שאמרתי, אני חושבת. קלסיפיקציה שמאוד חשוב להתייחס אליה, של הסופטוור. לגבי GSPR, אמרתם שצריך לרשום את הגרסה העדכנית של כל תקן מבחינת הרוויזיה שלו, האם לא מספיק לתת את הגרסה העדכנית של רשימת התקנים, של ה-applicable standards? יש מקרים שזה יכול להתקבל, אני קצת נמנעת כי יש פה דברים ויש פה אז אני קצת אגיד שזה אסכולות לא שונות. מקובל, זה לא best practice, כי ב-GSPR יש דרישות מסוימות של safety and performance שצריך לעמוד בהם, וצריך להראות באיזה תקן השתמשנו, כדי להוכיח שאנחנו עומדים בדרישה, ולכן להפנות ל-list of applicable standard שהוא כללי, ויכולים להיות בו 200 תקנים. את הכללי, להפנות משהו כללי, זה בטוח אי אפשר. זה בטוח שלא. זה בטוח אי אפשר. כן, זה ממש לא. כן. עוד שאלות? הייתה איזושהי שאלה לגבי מבדקים, נכון? של ה-MDR. כן, הייתה שאלה אם יש איזשהם אתגרים ספציפיים או איזשהם השפעות על המצב בשנה האחרונה, על אישורי MDR, במיוחד לאור העובדה ש-Notified Bodies לא הצליחו להגיע לעשות on-site audit, ואיך זה משפיע על הזמנים של הסרטיפיקציה. אז לגבי אחרים אני לא יכולה להעיד, אבל אני כן יכולה להעיד לגבי דקרה, ואנחנו עשינו מבדקים, גם בקורונה, גם במלחמה, אנחנו המשכנו בכל המבדקים כרגיל, כי אנחנו כאן, זה לא קונסלטנטס, זה לא outsourcing שעושים הרבה מאוד notified bodies אחרים, אצלנו זה הכל דקרה employees, ואנחנו נמצאים כאן, אז אנחנו מבינים את המצב, ואנחנו, כמו שאמרתי בהתחלה, דואגים ללקוחות שלנו, אז אצלנו לא ויתרנו על אף מבדק. אז אני יכולה להגיד רק מלקוחות שאני מלווה אותם, שבאמת הסוגיה הזאת של חוסר יכולת לקבוע מבדק, או שמבדק נקבע כשתיגמר המלחמה, או כשיחזרו הטיסות, או כשיהיה בטוח לשלוח לפה אודיטורים, היא עולה כמעט אצל כל Notified Body, כי צריך הסמכה להיות אודיטור של MDR, וגם חייבים לעשות on-site audit. ואני באמת רואה מבדקים שנדחים, הולכים ונדחים, כי אין את מי לשלוח, יש כל מיני פתרונות של לשים איזשהו סרוגייט אודיטור, שיהיה פה, אבל זה אז רק חלקי, ולא עד הסוף, אז באמת כשיש אודיטורים מקומיים שיכולים לעשות את זה, זה בהחלט יתרון מאוד גדול, וכן, הייתה לזה השפעה בשנה האחרונה, ראיתי את זה הרבה. יש שאלה פה על כמה זמן אחרי הגשת התיק מגיעים לעשות את ה-Initial MDR Audit. אז אני יכולה להגיד שאת ה-Audit מגיעים לעשות
כפי שאנחנו קובעים בהתחלה. זאת אומרת, אם התיק ברמת מוכנות מסוימת, אנחנו יכולים לבוא ולעשות את האודיט רק אחרי שמגיע התיק, וזה לא חייב להיות מיידי, אבל זה תלוי הכל בתהליך שנקבע איתכם וברמת המוכנות, אז יש כמה אספקטים לזה. מה שבטוח זה שאף אחד לא מקבל את התעודה לפני שיש אודיט. שאלה שנשאלה פה זה האם מבנה התיק של דקרה ישראל זהה למבנה והדרישות של דקרה גרמניה? ברור. ברור. אנחנו תחת אותה כן. מטריה. אה, שאלה פה שאלה, עם זה שאין הרבה notified bodies, איך יצרנים יכולים להתגבר על העיכובים ב-certification process? קודם כל להתחיל, לא תתחילו, לא תיכנסו לתור, לא תתחילו את התהליך. לפי הסקרים ראינו ש50% מהזמן מוקדש לקצוות, זאת אומרת בכלל לכל האפליקיישן ולכל הלפני סקירה ואחר כך אישור, אז קודם כל להתחיל. זה לא תתחילו ולא תשריינו לעצמכם notified body, זה לא יקרה. אז זאת הדרך to mitigate, מה שנקרא, the delays in the certification process. תתחילו לפנות. כבר? כן, תתחילו לפנות, ושרון, את יכולה להגיד אולי איזה סוגים של קודים או יצרנים יכולים, של איזה מוצרים יכולים לפנות אליכם? האמת היא מבחינת טווח ההסמכה שלכם. אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו מכילים הרבה מאוד. ודקרה, גם מה שחסר לנו בקווליפיקיישן מסוים בארץ, דקרה הגלובלית כמובן מכסים את מה שצריך. אז ביחד אנחנו עובדים, וככה אף יצרן לא נפגע בשום צורה. אז אנחנו מכסים טווח רחב מאוד של קודים, במיוחד תחום האקטיב, הנון אקטיב, וכמובן IVD, שיש לנו בארץ שני סוקרים שהם qualified ל-IVDR, שזה בכלל לא מובן מאליו. דקרה היא אחת מהבודדות שיש להם את ההסמכות ל-IVD, ויש לנו גם אודיטורים בארץ שהם qualified לזה. הייתה פה שאלה, והיא לרגע נעלמה לי, בדיוק לגבי זה, על הקודים. חוץ בסדר, זה אנג'לין ענתה בצ'אט, ש-apart from dental, we cover all codes in דקרה ישראל, אז זה חשוב לדעת. כן. כדאי, כן, אז מי דנטל הוא שמחפש היחיד notified body, שמוחרג אצלנו, כן. כן. טוב, אני חושבת שאנחנו די כיסינו את רוב השאלות. טוב, אני חושבת שדי כיסינו, אז נגיד תודה לכל המשתתפים, לכל הנרשמים, לכל מי שלא הצליח לעלות, הוא יקבל את ההקלטה. שרון, תודה רבה. תודה רבה לך, דנה. תודה רבה, היה לי העונג ללמוד ממך ולעשות את זה איתך, ואנחנו נגיד שלום לכולם, להתראות. להתראות, תודה רבה.